שורשים זה יין שהתחלנו לעשות בבציר 2006, הוא לא יעשה כל שנה, רק בהתאם לנתוני הבציר וכל המערך של היקב בהתאם לזה. כל יין בסדרה של שורשים מוקדש לשורשי המשפחה, וה-2007 מוקדש לסבתא שלי, אמא של אבא שלי, סבתא שלנו. סבתא שלנו. כשמצאנו את השם שורשים, זה מאוד התחבר לנו לכל השורשים שלנו. זה השורשים א', זה שורשים ב'. אז למעשה השורשים זה בעצם משהו שמתחבר לנו כמובן לשורשי הגפן ולשורשי המשפחה. זה השורשים היותר פרטיים, אבל אם נלך קצת יותר רחב, אז זה שורשים שלנו כאן. ובינינו היין זה משהו שמאוד מחזיר אותנו לאדמה ומאוד מחבר אותנו לארץ. בציר 2007 הוא היה בציר מאוד... נקרא לו רענן מבחינתנו, יש איזושהי סירוגיות בארץ. הבצירים הזוגיים עד לא מזמן, עד 2008 בערך היו מאוד חמים וריבתיים, והבצירים האי-זוגיים יותר רעננים. כשהקמנו את יקב ויטקין, אז הקמנו אותו הרבה, אחרי הרבה מאוד מחשבות. יש אבולוציה של יקבים שקמים בעולם, לרוב האבולוציה הזאת לוקחת עשרות ומאות שנים ולפעמים אלפי, ואצלנו... כמו הרבה דברים במדינה שלנו, האבולוציה נדחסת והיא מאוד מאוד מהירה, אבל אנחנו חשבנו שכשהקמנו את ויטקין שאנחנו צריכים סיבה להקים את היקב, אנחנו צריכים בעצם פילוסופיה שתעמוד מאחורי היקב. המטרה שלנו הייתה בעצם לעשות יין ישראלי, ובגלל זה אנחנו גם מצאנו את דרכנו לאט לאט דרך הזנים הישראלים, שבהתחלה התקבלו בהססנות במקרה הטוב ובזלזול במקרה הרע, וכשאנחנו עשינו את השורשים, אנחנו בעצם רצינו לתמצת את כל הפילוסופיה של היקב ואת כל היכולות של היקב בעצם ביין אחד. בגלל זה גם היין הכי יקר, ובגלל זה הוא בכמויות מאוד מאוד קטנות, ובגלל זה הוא גם לא יעשה כל שנה. עכשיו אנחנו יכולים לגלות שבעצם בשלושת השנים הראשונות של השורשים עשינו כל שנה שורשים. וב-2006 היין הראשון, 2007, שעכשיו לכבודו התכנסנו, ומתיישן לנו, אפשר כבר לגלות שמתיישן במרתפים 2008, כבר קרוב לשנה. שבעצם קודם כל הבסיס שלו הוא ים תיכוני. זאת אומרת, אנחנו מדברים על קרוב ל-70% שהם מחולקים כמעט שווה בשווה בין קריניאן ופטי צירה, עם השלמה של פטי ורדו וסירה, שזה הכרמים הקצת יותר צעירים ביין. ואחוזים בודדים של קולומבר. אנחנו מאוד אוהבים מה שהקולומבר עושה לקריניאן העתיק בתסיסה. כל ההתייחסות ליין של הזה היא שונה לחלוטין. כלומר, הוא נמצא 20 חודשים בחביות, נמצא לפחות 20 חודשים נוספים בבקבוק. הכל כדי שאנחנו נגיע לנקודה שהוא יהיה הכי מוכן לצאת, וגם אז לפעמים הוא מפתיע אותנו. אז עדיין אנחנו לומדים את היין, והוא מחנך אותנו יותר ממה שאנחנו מחנכים אותו. אני יכול להגיד לכם שהרבה מאוד דברים שאנחנו עושים בויטקין זה היה נגד הזרם, גם המחירים שלנו אגב. ובעצם איזה יין הכי טוב בישראל? היין הכי יקר. בכוונה תמחרנו את מה שנקרא נגד האינסטינקט, תמחרנו את רוב העינות שלנו בהתחלה פחות ממאה, עכשיו חלק גם חוצים, אבל בצורה מאוד מאוד מתונה. ואנחנו יודעים, הרבה מאוד אנשים אומרים לנו למה אנחנו לא מתמחרים יותר. אבל אנחנו רוצים שכמה שיותר אנשים ייחשפו ליין. בשורשים המגמה הייתה זהה, אבל עדיין הייתה כאן גם שאלת המיתוגיות וגם שאלת ההשקעה ביין. אז אנחנו עכשיו מנסים להחזיר עטרה ליושנה, ובעצם לחפש את העבר שלנו ולחפש מה טוב ואיזה זנים היו כאן, אם בכלל אפשר למצוא אותם, או ממה שקיים לנו כרגע מה הכי טוב מתקיים פה וגודל. זה מוכיח שהזנים האלה באמת רואים כאן, אם זה הפטי ורדו מצד אחד, או הסירה, שיש לו אינפלציה מאוד יפה לדעתי. הפטי צירה שגם משמש בבלנדים פשוטים עד למעלה, והפרנץ' קולומבר, שאגב זה זן פנטסטי, החל מיינות בסיס מאוד מאוד חומציים ורעננים ולימוניים, עד מה שאנחנו עושים אותו במסע הישראלי לבן, שזה יבולים הרבה יותר נמוכים בגפנים מאוד ותיקות. וכל הדברים האלה מבוטאים בשורשים. 100% חביות חדשות. בישון הראשון אנחנו מיישנים אותו קרוב לשנה.
מוצאים, בונים את הבלנד, מחזירים אותו לחוויות לאו דווקא לאותן חוויות חדשות, תלוי בנפחים שנוצרים, ואחר כך זה יכול להמשיך להתבגר בחוויות משומשות בהמשך של הדרך. לא, אני חושבת שהיין פשוט יהיה לו את הטוב. אנחנו מנסים ליצור כאן משהו שהוא קודם כל הרמוני. חלק מזה זה גם האישון המאוחד של הזנים בחוויות ורק כך בבקבוקים. עוד קרוב ל-30 חודשים כבר יושב כזנים מאוחדים לפני שזה מגיע אליכם. קרמים של הזנים הים תיכוניים יותר, הקריניאן והפטיט סירה והקולומבר הוותיקים, הם מעוצבים כגביע. יש לנו קרם יפהפה של פטיט סירה, שזה פשוט, אני קורא לו הקרם הדוגמן, יש לי כל כך הרבה תמונות שצילמתי שם רק מההתלהבות, ויש חלוקי נחל כאלה גדולים. יש את הסוחך הזה שמגן עליהם מהשמש, אבל מצד שני, קריניאן אגב זה הסמן לקימחון, זה הזן הכי רגיש לקימחון, ואם יש קימחון הוא יחטוף אותו ראשון, אבל כשהם בצורה הזאת מתחת למטריה הזאת, אז הם פשוט מאוד מאוד מעוברים. פטיט סירה אגב לא רגיש לשום דבר, חוץ מאם הוא ממש ליד הים ונורא לח, אז הוא נרכב ברגבונות אשכול. מי שקונה את היין הזה אנחנו ממליצים, ורוב האנשים ממושמעים, ואני מציע לא לפתוח אותו שלוש-ארבע שנים, פחות משלוש-ארבע שנים אחרי התניה. אני חושב שאחד הדברים המעניינים פה זה לא, והרצועים, זה לא לנסות להכניס אותו לתוך איזה מסגרת. הוא עשוי מאיזה בלנד, אני חושב בלנד מאוד ייחודי, ולא ש- you can't characterize it as משהו כאילו מהאזור קריניאן, עם פטי ורדו, עם פטי סירה. זה לא אופייני. וזה מה שיפה בעצם ביין, זה הביטוי שלו של הטרואר ושל האדמה ושל מי שעושה את היין סגנונית, ולאן הוא מכוון. מאז שהתחלנו לעבוד עם ויטקין זה עקב שמאוד תומך, מאוד מחבק ומאוד פופולרי בכל מה שקשור לשוק בקר לתחום המסעדות. אחד הסיבות שוויטקין כל כך הצליחו, מעבר לאיכות המדהימה של היין, במסעדות זה העובדה שהם נתנו גיוון. לפני 5 שנים לא היה כזה גיוון כמו היום. לפני 5 שנים בסמליה במסעדה שרצה לעשות יין ישראלי, כמו שאמרנו, קברנה, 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 מרלו, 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 קצת מרלו עם קברנה, קצת קברנה עם מרלו. ויטקין הם אלה שבאו עם החידוש, עם הגיוון, עם הזנים המיוחדים. זה נתן עוד נופח לתפריטים, וזה אחד החטחטים הכי יפים לעקב ויטקין. הקונסיסטנטיות במסעדות.